לא רציתי להפיל. כמות אדירה של ילדים שההריונות שלהם הופסקו, ילדים בריאים. למעשה כולם מרוויחים מההפלות האלה. המרפאה מרוויחה, הרופא מרוויח, חברי הוועדה מרוויחים. אתה מציג פה אג'נדה, אתה מתפרנס מההפלות. נשים מגיעות לשם ממש, זה מסחרה, שוק של הפלות. אני עוזר לנשים, אני גם מתפרנס מזה. אני חייבת לעשות הפלה דחופה. הפלה עצמה, אני אומר לך את זה באופן חד משמעי, הורגים מוגרים. בואי תשקרי ואנחנו נעזור לך לעשות את זה. רשויות אכיפת החוק הם לא נקיים. פשוט שמזריקים עליהם איזה מלח או מלח משהו כזה שמגיע ללב ומיד הורג אותו.